2,800, קפצתי ל-10,000 איש. 10,000 איש שהחליטו להצטרף לחזון שלי, לעזור למדינת ישראל במבנה חברתי, שלא סופר את הפוליטיקאים ממטר, ולא הולך לפוליטיקה בשביל ליישם את מה שהוא רוצה, כי אומרים שאם אתה רוצה לעשות משהו, הולך לפוליטיקה. לא. ואז גם זה לא הספיק לי. ברגע שראיתי שהצלחתי במשימה הראשונה הישראלית, אני הולך לעולם. הקמתי רשת חברתית עולמית לתרומה לקהילה. הן לאדם, הן לחי, והן לסביבה. בשונה בתנועה כמוך שמדובר רק על ישראלים ורק בני אדם. אבל הפעם החלטתי שבעזרת give4u.org שהקמתי אותה לפני 5 שנים, אני אממש את החזון שלי למזער את העוני בעולם ולמקסם את השלום. הזוי, אמרו לי כולם, אתה הוזר. אף מנהיג בעולם ואף אחד בעולם לא אמר מילים כאלה. איך אתה חושב שתעשה את זה? גם בלי כסף? בלי אנשים? אמרתי, נחיה ונראה. לפני כחודש הקמתי את עמותת give4u. ושוב, למה עמותה? כדי שאני אקוקח על ידי רשם העמותות. כדי שיהיה ועד מנהל, לא אני בפנים, כי אני ספק השירותים של עמותת give4u, שלא יכולה להתקיים בלי השירותים שלי. ובעזרת העמותה הזאת, תוך 1.5 שנה ריב מי ליפס, יש הקלטה, כל התרומות בעולם יעברו דרך give4u. לא בגלל שאני אומר, אלא בגלל שיודעים כולם לעשות חשבון. כמה עמלה טיפולית תיקח עמותת give4u עבור שירותיה? 1%. כמה עשרות אלפי ארגונים בעולם שמתרימים ומתרימים כסף ללא ספור לוקחים מינימום 20%? אז נראה לכם שמישהו מהם ישרוד? לא. אז בדקתי. עם הקרן של וורן באפט וביל גייטס, הקרן הפילנטרופית הכי גדולה בעולם, שיש לה נכסים בערך של 37 מיליארד דולר. לא דיברתי איתם, למרות שאני יכול לדבר עם מי שאני רוצה, גם עם הארי קישנר, עם מי שאני רוצה, אם זה משימה, אני מבצע. לא, דיברתי עם הלשכה שלהם, ושאלתי את השאלה הבאה, ברגע שלא יהיה אף אחד בעולם שתוכלו לתרום, האם תתרמו לעמותת give4u שהיא עושה למען נזקקים בכל העולם? זה המטרה שתשובה ברשם העמותות. לסייע לנזקקים. מילה לא כתוב על החזון שלי. זה החזון שלי, אני לא צריך לראות אותו בעמותה. אני משתמש בעמותה כדי ליישם, לממש את החזון של ניסוח העוני ושלום העולמי. אז מה אומרים לי? בפיחות הדעת כמובן, לא ניתן לך שקל. למה? כי אתה לוקח רק 1%, וזה מעט מדי, ואתה תקשור את הרגל, ואנחנו לא רוצים לשים כסף במקום שיקשור את הרגל. אמרתי, אבל אותך. אם אני אומר לכם שאני מסתפק ב-1%, אז מה הבעיה שלכם? אם אני אראה שאני לא מצליח לשלם לרואה חשבון, להנהלת החשבונות, לדובר, למס הכנסה, למע"מ ולכל מי שצריך, אם אני אראה ש-1% לא מספיק, אז אולי אני אעלה בעוד 1%. מה אכפת לכם? אמרו לי, בבדיחות הדעת אמרנו. חוץ מזה, עשינו עליך כבר בדיקה. יש לנו משרדי חקירות, אנחנו לא פריירים. אתה יחידי בעולם שמחזיק משטרת סייבר, שבודק כל מי שמבקש כסף, אם הוא עוקץ ניגרי, עוקץ גלי, מי שלא מכיר. זה פטנטים מאוד מאוד ידועים בפייסבוק, שאנשים מתחזים לרמטכ"לים בצבא ארצות הברית וכל מיני דברים. ורוצים לקחת את כרטיס האשראי. כשאתה נותן להם את כרטיס האשראי כדי שיביאו לך 5 מיליון דולר לכאורה, הם אומרים, הבנק שלנו רוצה את כרטיס האשראי שלך לוודא שאתה אדם, והם לוקחים את כרטיס האשראי ומנקים לך את כל
מה שיש לך במסגרת האשראי של כרטיס האשראי, לא אצלי. האם אתם יודעים האינטרפול למי נותן שירותים ועם מי הוא שתף, עם מי בעולם? עם כל מדינות העולם, עם המשטרה שלהם. ועם גידור. היחידי בעולם שהאינטרפול בקשר איתו. למה? כי אני צריך אותם למנוע זליגה של כספים לארגוני טרור. אף אחד לא חשב על זה, ושום ארגון שמתרים כספים לא מעניין אותם. הם מקבלים את העמלה שלהם. תעלים את זה ל-20, נורא חבל. הם מעלים את העמלה שלהם, מקבלים את העמלה שלהם, ומה אכפת להם שהכסף הלך? בארגוני טרור לא מעניין אותם. אותי זה מעניין אותי. גם מבחינה כישראלי ציוני, וגם מבחינה כאזרח העולם, אני אזרח העולם. אני מעוניין להיות קונסול כבוד של כל מדינות העולם, 197 במספר, ביום שאני אהיה קונסול כבוד, אני עושה שלום ערבי. הבנתם את הפטנט? עכשיו, איך אני אהיה קונסול כבוד של איראן? אם אני מזרים תרומות לעם האיראני, יודעים שזה דיפוריו. מי עומד מאחורי דיפוריו? בודקים את הדומיין, דיוויד אברמו, בדומיין, הם לא יודעים מה זה אמרו. אז אומרים, רגע, דיוויד אברמוב ישראלי, מזרים לנו כסף, יאללה, בואו נפגעו. אבל תדע לך, אנחנו שונאים את היהודים, שונאים את הישראלים, שונאים את הממשלות. סליחה, מי אני? דיוויד אברמוב. מי זה דיוויד אברמוב? המייסד, מה אתה אומר, דברים של גיבוריות. מי זה גיבוריות? זה שמביא כסף לעם. אני לא השתמשתי בשקל מהתקציב של הממשלה האיראנית. אז יש אולי מצב שאני אקבל כל סוג כבוד, אבל זה הקיצוני ביותר, הרבה לפני. כבר דיברתי עם הפיליפינים, עם השגריר הפיליפיני, מוכנים לתת לי קונסול כבוד שאני אגיע אליהם, אני לא מוכן, כל עוד אמא שלי חיה שתזכה עוד ב-200 שנה לסיעודית, אני לא עוזב לשלושה שבועות. ואם אני הולך למדינה, זה מינימום שלושה שבועות, כי הם רוצים לעשות לי עם לימוזינה, סיור בכל המדינה, אירוע אצל ארמון המלך, כן, רינה, זה מה שאת מפסידה כרגע. כי אני לא הולך לשם, כרגע. ו... למה אתה לא הולך? אמרתי שלושה שבועות להיעדר מאימא שלי, לא בא בחשבון בשום סכום שבא הוא. אבל אני אקבל את הקונסול כבוד, וגם בנפאל. כי יש לי כבר בן אדם שם שהשיג את מה שפיליפיני משיג לי בנפאל, ובתאילנד היה לי את זה כשהייתי בתאילנד, המלך מת, אז הבן שלו האידיוט רוצה לבדוק מחדש את הנושא. גם הוא יבין שכדאי לשם. בקיצור, החלום הזה הוא בכלל לא ניסיון, הוא מעשה. ומי כמוני אומר לכם, אם תחשבו באותו ראש כפי שאורית הסבירה כל כך יפה, מאוד נהניתי ממך, ולמרות שהייתי שם שמעתי אותך, תדעי לך. הייתי שם בשביל להרביץ את זה לציר בלב. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, שאין דבר העומד בפני הרצון, אין דבר שאם תתפללו ותעשו במקביל מעשה טוב, לא תקבלו, אין דבר כזה שלא תקבלו את מעשים טובים, ואני מבקש מכולם, אני אשלם לכם את הכרטיס אם לא תהנו, לכו לסרט מכתוב. מדבר על מעשים טובים ואני לא אוסיף, כי אני לא רוצה לקלקל. אני בכיתי בסוף הסרט ואני גבר שבגברים, וזה לא בושה לבכות. מי שיש לו אינטליגנציה רגשית גבוהה יותר מאישה, על אחת כמה וכמה. כמובן. תודה רבה. שוב אני מבקש, יש לנו עוד תוכנית הערב, אבל יש כמה אנשים שלא ברכו אותי, זה לא חובה. זה לא חובה. מי שעוד מעט, זה יותר חשוב מריקודים. מי שרוצה לברך אותי, הוא במיוחד לעמוד על העניין איך הכירו אותי בהתחלה ואיך השתניתי במהלך הפגישות. כי בהתחלה מי שמכיר אותי, אני חושב מחוץ לקופסה. אני מדבר הזוי, אני צוחק. אני עושה לפעמים רושם של בן אדם. תן לי לברך. בבקשה. שמי שושי כהן, נטרולוגית, ואני פותחת בקפה כזאת.
אבל אני לא הולכת לפרסם כרגע את עצמי, ופשוט לברך את דודו ואת רינה. את רינה הצלחתי להכיר, בדרך אגב, במקרה, ומי אז אנחנו חברות טובות, חוויה נהדרת להכיר זו כזה, נחמד, קורא, עוזר, ושנברך אותך בחיים טובים וארוכים, ואושר ובריאות טובה. תודה רבה. מישהו עוד רוצה? יש מישהו שרוצה? לא חובה. לא חובה. לא חובה. לא חובה. אילן רוצה לברך באמצעות מוזיקה, תשאיר את זה לסוף. אחרים? תני, תני. יאללה. תני מישהו רוצה. הרבה בריאות, אושר, ושיהיה רק מה אתם רוצים, כן? זהו? שרה, אבל איך הכרת אותי בכלל? אה, איך אני הכרתי אותך? הייתי בשוק, באת עם הסלים. ועזרתי לך? אבל עזרת לי. את עזרת לי? אני עזרת לי. יופי, יופי של סיפור. שרה היא סטנדאפיסטית לכל אורך הקו. גם דברי רצינות, היא לא יכולה, היא לא יכולה. אני לא יכולה להתפרץ, כן. יאללה, את השם, השם. מי שלא מכיר אותי, אני אליזה, אני חברה של רינה 30 שנה. אוהבת אותה, וזכיתי להכיר את דודו בזכות רינה. זוג מושר, שתהיו מושרים כל החיים. וזכית, וזכית. אמן. זה משהו שלא מכיר אותי. ואת שומעת? זה מה שלא אוהבת. אז השם שלה יצאו טובים. יאללה, תמשיכי. תודה רבה. תמשיך. אני רוצה לברך. יאללה, יאללה. ניר. עכשיו זה יהיה בהחיים שלי. יאללה, יאללה, יאללה. אז כמו שאתם יודעים, בקרוב נאורית, אני הכרתי את סודו דרך רינה, שרינה היא מדהימה, היא באמת זוכרת אותי בימיי הקשים, בימיי שראיתי את החושך הכי גדול בעולם, ניסתה להראות לי את האור, לא ראיתי. דודו, אתה איש מדהים. אתה איש שחולם בגדול, ומי שחולם מגשים, ומי שרואה ולא נותן שום ימין בשמאל להפריע, יגשים את הכל. אז פשוט תמשיך להגשים את כל מה שאתה רוצה. העולם צמא לך, אתה קרן אור לעולם הזה. תודה רבה. תודה רבה, אני רוצה את השם, אניה, את השם. רגע, רגע. אניה, בואי נראה את השם שלך, אניה. טוב, שמי אניה. אני חברה טובה של רינה. לא, לא חברה, שכנות טובה. גרנו בקריית עצב בבני ברק. הבית מול בית. הילדים שלה כל הזמן היו מתרוצצים אליי, אפילו כאן עם בסיר היו עושים ביחד. בבית שלי. יוסי בקרב. בבית שלי. יוסי בקרב. לא בבית שלך, בבית שלי. יש תמונה. כן, אנחנו באמת גידלנו את הילדים ביחד. ורינה, היום המולדת שלו, אבל במקרה אני נראה אותה, וככה אני כעסה גם אותו. אבל רינה מתאימה, אנחנו אהבנו. זה בלבות. ועשה שישה עבר, נשכב אותו, הילדים שלה. דודו, בזכותה הכרתי אותך. יום הולדת שמח, ותהיה בריא. תודה רבה. הרבה ברכות, שר ברכה, עד אין סוף. תודה רבה. תהיה בריא. תודה רבה. עכשיו יש לך. תעביר רגע, מי שרוצה. מי שרוצה. תודה רבה. תודה רבה. כל הכבוד לרינה. נכון. זה לא חובה, חבר'ה, מי שרוצה, לא חובה. למה? לא, זה לא חובה, אני רוצה להיות בכפייה. כן. אני רוצה להגיד לך מה זה על טוב. אנחנו גם לא מכירים כמה עכשיו, ומאחלת לך את כל הדברים הטובים. אתה נראה בן אדם מאוד שמח, מאוד אופטימי, ואתה עושה כיף בחיים עם רינה שלנו, אז אני שמחה בשבילכם ושתצליחו. אמן. תודה רבה. הנה, עשתה כבר. הנה. אז אתה תמשיך יאללה. הרבה בזל. אני רק היום כאן. יאללה, תמשיך יאללה. נשארו שתיים, זהו. אוקיי, שנייה, שנייה. בוא, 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 בוא. אני עושה ילדי 30 הביתה. וואו. מהצבא. אני יכול להיות את האדם, את האדם שכונן. אני מאחל את השקולות על המשכן לשמור. אני ממשיך ככה, להגיע לבוא. והרבה סוגיות טובה, אני מושר את זה, מרינה. דודו, יאללה.
תודה רבה. טוב, עוד אחד. גם אני מאחלת מזל טוב. אני קחתי את רינה במשביר, נציגות. התחלנו בבת עצמי, אמרתי לך, הרבה חיבוקים. ככה הגענו את דובי. ובאמת, כמו שאומרים פה, אתה חולם, והרבה ישבו את החלומות, וצריך ללמוד ממך. לחלום ולהסתכל בגדול, ושיהיה לך בריאות ומזל טוב. וכן, אני מראות אתכם באמת שעושה אותם מאושר, ואותך, וכך שאנחנו המון שנים ביחד, רק טובות, ותקרינו מאושר שלכם על כולם, זה מדהים. תודה רבה. יוסי. אני שרה, אני מאחלת לרינה זוגיות מוצלחת, ואני מאחלת להם שיהיו מאושרים ביחד, ואני מקווה להם ב-20. מזל טוב. תודה רבה. אני מאושר. אני קראתי דודו במצב ירות. אני הגעתי איזה מועדון דרך איזה חבר, והכרתי דודו. וישבתי על שולחן שתביא מיואש מהחיים, והוא התחיל לדבר איתי, התחל לדבר, והיו פתאום חברים כמו אחים, יותר מאחים. אחר כך הכיר לי את רינה, וניתן לי אחות. ואני מאחל להם רק שיהיה להם הצלחה, ואושר בו